עושים אנימציה בכלל ואיך עושים אנימציה בפרוקרייט. אז כמה מילים על אנימציה. אנימציה, לפעמים אנשים אומרים אנימציה על דמות שהיא נראית בסגנון קרטוני. וזה מבחינתם אנימציה, הדבר הזה. ציירתי מישהו ואמר לי, וואי, אני כל כך אוהב את הסגנון אנימציה הזה. אז זה לא הכוונה, אוקיי? אנימציה זה דרך שבה מה שציירת זז. אוקיי? או משהו שמשוחרר צייר. זה הנפשה. אבל הוא לא באמת זז לבד. הוא אוסף של הרבה תמונות קפואות שלא זזות ומריצים אותם נורא מהר. אז אם יש לי הרבה תמונות קפואות והן זזות, אז זה יוצר לי אנימציה. כמו כאן. תמונה ועוד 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 תמונה וזה רץ. זה לא מה שייתן לכם תוכנות אנימציה יותר רציניות, כמו TV Paint, Toon Boom, Animate, שהוא קוראים לזה פלש בעבר, זה לא ייתן לכם את זה. בתוכנות האלה אפשר לעשות המון המון שכבות בטיימליין, וכל אחת תהיה להם קצב אחר, וכל אחת תהיה להם שקיפות אחרת, ואפשר לעשות דברים בכל השכבה משל עצמה, ואפשר להעלים רגע שכבה אחת. כאן זה לא אותו דבר. אפשר לייצר אחלה גיפים, ואפשר לייצר אפילו סרטים שלמים. יש דברים ממש ממש יפים שאנשים עשו. וגם אני עשיתי כל מיני אנימציות חמודות וקטנות, כמו זאתי. אז אפשר לעשות כל מיני דברים ממש נחמדים. אפשר לעשות דברים אפילו עוד יותר פשוטים מזה. משהו כזה. אבל זה לא משהו שמומלץ על ידי לאנימציה מורכבת. אני עשיתי לפני חודש בערך, ממש באמצע הקורונה, אנימציה מאוד מאוד מסובכת בשביל התוכנה הזאת, אבל היא הייתה יכולה להיות מאוד קלה בשביל תוכנות אחרות. אבל הדברים האלה הם אפשריים, בעיקר אם אתם עושים דמות אחת, בלי הרבה דברים מסביב, שזזים בקצב אחר או לא זזים בכלל, אז זה אפשרי ויכול לצאת דברים ממש מדליקים. אני יכולה לעשות לעצמי מסלול שבו היא תטייל, אולי אפילו כזה, או שאולי אפילו תעוף הרחק. את המסלול הזה אני גוררת שמאלה, זה זוג של התוכנית שלי. נקרא לזה תוכנית. כבר פה אני יכולה לסמן איפה יהיה כל פריים. נגיד כאן יהיה פריים אחד ו... עד שהיא מייצה, ואז היא ממש מסתלקת, ואז פה היא עושה איזה סיבוב, אז היא קצת מעטה, ושוב היא מסתלקת. ואז זה הסולם שבניתי, וכדי שזה יישאר, אז אני לוחצת על הכפתור המופלד, שרק עם השכבה היא נמצאת הכי למטה, בחמש שכבות והכי שמאלה, בטיימליין, אפשר לחוץ ולכתוב פה background. ואני גם אצא אותה חלשה יותר, כדי שאני תמיד אראה. מה שזה עושה זה שזה מופיע תמיד. לא משנה כמה פרימים אני אוסיף, תמיד רואים את ה-background. ואחר כך להעיף אותו. אז יש לי את זאת, שנמצאת פה, אני עושה add frame, עכשיו היא נמצאת קצת יותר הצידה. ועכשיו היא נמצאת פה. עכשיו היא נמצאת פה. ועכשיו היא נמצאת פה. עולה לשם, ואז היא נמצאת פה. ואחר כך פה, אבל לא הקטנתי אותה, זה כבר אמור להיות רחוק יותר. בואו נראה מה יצא, ואני יכולה להעיף את התוכנית. קצת נראה כאילו היא נעלמת מהר מדי, אז נעשה לה נקודה קטנה פה ואז... ועכשיו... זה אנימציה, ואם אתם רוצים את האנימטורים, אז בזה זה כרוך, ואני אחפור את זה יותר בקורס שלנו. צריך פשוט לצייר אותה בכל הפוזיציות האלה. אז אפילו שזה ברישום,
אני יכולה לראות איפה היא הייתה קודם, ואיפה היא צריכה להיות עכשיו. אז אני יכולה שהכנפיים שלה כבר יהיו קצת אחורה, כי הן עושות כזה. אני מטורי עושים המון תנועות וקולות מצחיקים כדי להסביר מה הם רוצים. אולי תסתכל לכיוון שהיא רוצה ללכת. ועכשיו כבר העיניים שלה כבר לא רואים את שתיהן, כי היא כבר פונה לשם. וגם הקווים על הגוף שלה מתחילים להיות מוקלים לפה, וזה נותן לי תחושת תלת ממדית. כל זה לא יכלתי לעשות באופציה הקודמת, כי זה פשוט העתקתי את אותו ציור לו עוד פעם. כל לחיצה מוביל אותי לפריים שאני רוצה עכשיו לעבוד עליו. אני יכולה יותר מתירות שזה נגיד לא כל כך הגיוני שהיא תעשה את זה. אני אעשה אותה במין פרסה כזאת. כל שתהיה יותר משוגעים, זה יהיה יותר מצחיק ויותר יפה. אני אגיד גדול מדי. ופה היא כבר פצפונית. ונקודה בחלל. בוא נראה, אולי נעשה את זה בפחות, יותר. רואים איך זה נראה מקוטע? אפילו שזה 8 ציורים שמתחפים בשנייה אחת, זה נראה שבור. אז תמיד 12 פרימים בשנייה זה הקלאסי. זה עדיין סקייץ'. פה הטריקיות. איך אני הופכת את זה למשהו שהוא הקו הסופי, ולא נדבר בכלל על צבע וצל וכל אלה. והרקע שלה. אז את כל הסקצ'ים האלה, אני צריכה לעשות משהו מאוד מבאס, אבל אין מה לעשות. וזה לפתוח מעל כל אחד מהם שכבה חדשה, ולהכניס אותו עם השכבה החדשה הריקה לתקיעה. ככה. אני חייבת לעשות את הפעולה הזאת, כי הטיימליין קורא תקיעה כפריים. אם לא הייתי שם אותם בתקיעה, אז השכבה הזאת, גם אם אני רוצה לעשות קו סופי מעל הסקצ' אז מבחינתו זה פריים חדש, ואני לא רוצה שהוא יחשוב ככה. אז אני יכולה רגע לחבות את האנימיישן אסיסט, ואז להיות במצב רגיל, אבל אז יהיה לי מיליון ציורים פתוחים, תראו. כי הוא לא מבין שהוא ימחד אחרי השני. אז אני אחזיר את זה, ואני פשוט חייבת לשים אותם בתיקייה, ואז הוא מבין שזה ביחד. ואת הציור התחתון של הסקאץ' לשים מעט שקיפות, ואפשר את השקיפות של הפריים שלפני ואחרי לשים חלש יותר. ואז לעשות את הקו הסופי של הציור שלי. כן, אנימציה זה ממש חופר. אז אני אעשה את זה ואני אראה לכם את זה בהילוך מהיר. גו!
בשאר תוכנות האנימציה לא צריך לעשות את הדבר הסיזיפי הזה, ובגלל זה ככל שזה נהיה יותר מורכב, אז עדיף לעשות את זה בתוכנות אנימציה במחשב, או ב-Rough Animator, שיש את זה גם באייפד, לא בפרוקרט, לא מומלץ. אחרי שסידרתי לי את הכל בתקיעות, אז אני רוצה להתחיל לעשות את זה, אני יכולה לראות את הקו כמו שהוא היה בפריים הקודם, ולראות כמה אני דומה לו וקרובה אליו, כי זה קצת צריך להיות יותר מדויק. אבל מה שממש ממש ממש חשוב לשים לב זה שאם אני עכשיו רוצה לחזור רגע אחורה, כי אני רואה שנגיד הכנף הזאת יצא קצת עקומה או משהו כזה, אני, אם אני לוחצת כאן, הוא לא נותן לי לעשות את זה. זה מאוד מעצבן, אז צריך להתרגל לזה, בגלל זה לא לתכנן מראש אנימציות ארוכות מדי, כי אתם תצטרכו לעשות את הפעולה הזאת הרבה. אז אם אתם רוצים, הייתי כאן ואני רוצה לחזור אחורה ולתקן את הכנף בפריים הראשון, אני צריכה לבוא לחלון שכבות ולבוא לשכבה הזאתי. אוקיי? ואז לתקן. זה מאוד הורס את הרצף, כי באנימציה אתה מזהה משהו שלא עובד מבחינת תנועה והמשכיות מפריים לפריים, ופתאום לעשות איזה יותר מדי פעולות, אתה כבר שוכח את מה שראית ואת ההמשכיות שרצית. אז אין הרבה ברירה. אז אנימציות קצרות ודברים שהם לא מסובכים מדי ושהם קצרים מאוד, ממש לכוון לגיפים, או אם אתם ממש יש לכם את הישבן לעשות את זה עם כל הלחיצות האלה. בתוכנת אנימציה המקצועית השכבה של הסקיצה הייתה מופיעה כאן למטה, ואז יכלתי ללחוץ על מה שנוצא ולפעול עליו, הוא לא היה נועל אותי בתוך תקיות, אבל זה עדיין ממש נחמד, אני עדיין אוהבת את זה, אני כן רוצה להיות תקנה לגבי מה זה דורש. אז נמשיך. אני רצה, עושה את כל הדבורה מהר מהר מהר. אם היא תופסת מהירות, וזה אני גם ארחיב עליו בקורס של אנימציה, אז אפשר קצת למתוח אותה, זה נקרא סטרץ'. והשפיץ שלה תמיד יכול להצביע על הכיוון שהיא הגיעה ממנו, שזה גם יותר המשכיות יפה. ואני כבר יכולה לראות מה קורה. ולרוץ עם זה, מוכנים? עכשיו אני רואה שהדבורה הזאת היא גם קטנה מדי והיא גם לא יש בגל היפה, אז אני יכולה לחזור אליה וקצת לסדר אותה יותר בקשת. וחשוב לראות שהן באמת ממשיכות, לדוגמה זו עכשיו אני רואה גם לא בקשת. עכשיו זה לא יצייר לי, אני מתחייבת להיכנס לכאן ולפה. אפילו אם אני אשנה בהגדרות משהו כאן, עכשיו זה לא נותן לצייר. אז אחרי השינוי הגדרות ואחרי תזוזה על הטיימליין, זה מקפיץ אותך לכותרת של התקיעה של הקבוצה. אז צריך להיכנס לתוך השכבה שאתם רוצים. אז בואו נראה. נראה לי שבחלק הזה אין כל כך שמירה על קשת.